אוצר, שתי שאלות ברשותך. שאלה ראשונה, לאור ההחלטה של... שאלה ראשונה, לאור ההחלטה של סילמן וזועבי להצביע נגד חוק תקנות יו"ש, האם אולי כדאי ונכון להפריש אותם בצורה יותר משמעותית, או לפחות לשלול ועדת בריאות לסילמן? שאלה שנייה, האם קראת את האיגרת שהוציא ראש הממשלה נפתלי בנט, ומה אתה חושב על החוברת הזאת? תראה, אני קודם כל לגבי שתי ח"כיות, זה החלטה סיעתית, זה לא החלטה שלי, ואף אחד לא ביקש ממני עצה, ואני אף פעם לא נותן עצות שלא מבקשים ממני. נכון, אבל שוועדת בריאות... סליחה, קודם כל יש את סיעת ימינה, יש סיעת מרצ, הם צריכים להחליט. דבר שני, לגבי אותו דבר, ועדת הבריאות, אני חושב שמן הראוי, הייתי במקום חברת כנסת סילמה, לא צריך לחכות לאף אחד, והייתי מתפטר ושם מכתב על השולחן, לפחות להיות עקבי, ואני לא מצפה שתדע מה זה הדר, אבל בתורתו של ז'בוטינסקי, אבל לפחות איזושהי התנהלות מינימלית, הוגנת, הוגנות מינימלית מחייב אותה להתפטר. הנהלת הקואליציה תחליט, זה לא ענייני מה שהנהלת הקואליציה תחליט, אנחנו נכבד.